מה היצר אומר לבן אדם כל הזמן? אל תשחק משחקים. או שאתה צדיק, או שאתה עושה שטויות. אל תשחק עם בורא עולם. טעות, שקר, עצת היצר. בן אדם בא לבנק, צריך 10,000. אומר לפקידה, אפשר רק שה10? היא אומרת, אני רואה בחשבון בעו"ש רק 8. ימשוך או לא ימשוך? אשריכם ישראל, אנחנו ברוך השם נזכה היום לסיים את הפרק הרביעי מתניה, וכמובן אני כל פעם מזכיר לחבר'ה שאין לנו מה להילחץ, גם מי שהגיע לפה פעם ראשונה, וגם מי שקצת פספס, גם מי שפספס איזה שיעור או שתיים, אנחנו ברוך השם מתחברים ביחד בעזרת השם, וכל שיעור בפני עצמו יהלומים של הקדוש ברוך הוא, יהלומים של בעל התניא, לתת לנו עצות נכונות, ילקוט אמרים, לתת לנו ברוך השם את העצות הנכונות, לחיים עצמם, למציאות שאנחנו נמצאים בכל אחד ואחד, ברוך השם, בעל התניא כיוון עליו, ואבא ברג'יל, ממתיק לנו בסייעתא דשמיא את הדברים. אז אני בעזרת השם קודם כל, כהרגלנו בקודש, קודם כל נקרא את לשון הקודש של הרב, שהיום אנחנו נסיים את הפרק הרביעי, וגם ככה ברוך השם מסתיים גם ברוך השם הכרך הזה, אנחנו נעבור לכרך הבא, ורק נזכיר, בשיעורים הקודמים דיברנו על החשיבות שיש לאדם נפש, רוח ונשמה. ויש לאדם בנפש, כן, 10 כוחות, שמתוכם 7 הכוחות, הם ברוך השם זה התפארת, גבורה, נצח, הוד, יסוד, זה בעצם כוחות שיש לאדם, שהוא צריך לדעת להשתמש בהם. עזות שצריך עזות, ענווה שצריך ענווה, ומסביר לנו הרב ש3 לבושים בנפש, 3 לבושים שזה המחשבה, דיבור ומעשה. 3 הלבושים האלה זה בעצם מה שמלביש לבן אדם את הלבוש של הנפש, שאיתה הוא יכול ברוך השם להתרומם ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. ואומר הרב, ואני אקרא לכם בלשונות, תהיו איתי, תפסו ראש בעזרת השם, אלירן, הכל טוב, הכל בסדר, אל תדאג, השם איתנו, אשריכם. ואומר הרב, ולכן אמרו יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. כי העולם הבא הוא שנהנים מזיו השכינה, שהוא תענוג והשגה ואי אפשר לשום נברא, אפילו מהעליונים להשיג, כי אם איזו הערה מאור השם. ולכן נקרא בשם זיו השכינה. אז אומר לנו פה הרב, שיש לנו את העולם הזה, יש לנו את העולם הבא. יהודי צריך לדעת, פעם היה איזה אחד המכוניות, לא זוכר מה, כי חיים רק פעם אחת. לא זוכר מה איזה משהו, כי חיים רק פעם אחת. זה מציאות חשיבה של גויים. אצל העם היהודי, שבן אדם הולך לעולמו, איך אומרים לו? בן אדם נפטר מהעולם. מה זה נפטר? אילן, מה הכוונה נפטר? משון פיטורים, פיטרו אותו ממקום עבודה אחד, עובר למקום עבודה אחר. בן אדם נפטר, הוא בסך הכל עוזב את העולם הזה, ונשמתו הולכת לעולם אחר. איזה עולם? זה כבר משהו הוא בעצם ייצר לעצמו, ובחר לעצמו, והתאמץ פה בעולם הזה. אבל הסביר פעם הרב זמיר כהן יפה, שאדם אין לו מה להילחץ, אדם לפעמים נכנס למחשבות, בן אדם נפטר, נמצא שם בתוך האדמה, מה קורה איתו שם, מה זה? אומר הרב, זה כמו בן אדם שבא עם חליפה, סיים בסוף הערב את החליפה, שם אותה על קולה, והכניס אותה לתוך הארון, סגר את הדלת, נהיה שם חושך בארון. עכשיו אדם מתחיל לחשוב, מסכנה החליפה, מה קורה איתה שם בתוך החדר, הכל שם חשוך, זה החליפה. אומר הרב, בדיוק ככה אדם צריך להבין, הגוף של הבן אדם זה החליפה. אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה. אנחנו מורכבים מגוף ונשמה. אנחנו הנשמה. הגוף זה כלי עזר לאדם כדי שיוכל לקיים את המצוות המעשים. פשט בן אדם את החליפה שלו, הקדוש ברוך הוא הפשיט אותו את החליפה, ונשמתו עולה למעלה. ועל זה אומר הרב, טובה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. העולם הבא אנחנו לא יודעים מה הכוונה. זה הכל שם רוחני. הכל שם רוחני. אבל אומר הרב, אדם צריך לדעת
שפה אם אדם עושה מאמץ, ומוסר נפש, על מצווה אחת, מה יצר אומר לבן אדם כל הזמן? אל תשחק משחקים, או שאתה צדיק, או שאתה עושה שטויות. אל תשחק עם בורא עולם. טעות, שקר, עצת היצר. בן אדם בא לבנק, צריך 10,000. אומר לפקידה, אפשר רק 10? היא אומרת, אני רואה בחשבון בעו"ש רק 8. ימשוך או לא ימשוך? ימשוך. ונעשה השיגות 2,000. אתה עכשיו יכול לקיים מצווה. אתה עכשיו יכול להניח תפילין. אתה עכשיו יכול ברוך השם לברך ברכה. ברור מה שהוא רוצה את המצווה שלך עכשיו. היום, אם בקולו תשמעו. מה יהיה מחר? מה יהיה עוד שעה? אל תעשה את החישובים. זה חישובים של הצעת היצר. בן אדם צריך לדעת, לראות, עכשיו אני יכול לעשות, הקדוש ברוך הוא רוצה את זה. מה, אני שחקן? אתה לא שחקן. אנחנו כל הזמן נמצאים במאבק. הנשמה רוצה את השם. תדעו לכם, כל אחד מאיתנו הנשמה רוצה את הקדוש ברוך הוא 24/7. הגוף מושך אותנו לתאוות. זה המלחמה. עכשיו, זה מלחמה שעד יום מותו של האדם, זה יהיה. כל אחד במגרש שלו. כל אחד, הקדוש ברוך הוא נתן לו מגרש, שימו לב טוב, יש מגרש שהוא שחור, יש מגרש שהוא לבן, ויש מגרש שהוא אפור. מה זאת אומרת? יש דברים של בן אדם, שהוא עושה אותם בתור מצוות, זה אומר את זה הרב דסלר, אין לו בחירה. מה הכוונה אין לו בחירה? זאת אומרת, אתן לכם דוגמה. אני עכשיו אבוא לאלירן, נגיד לאלירן, אלירן, נשמה יקרה. $1,000,000, $1,000,000, יש פה סטייק בשר לבן. $1,000,000. יאכל או לא יאכל? גם $10,000,000 הוא לא יאכל. למה? אין לו שם בחירה בכלל. נבוא לבן אדם ששומר שבת עכשיו, הרבה זמן. תגיד לבן אדם, תשמע, יש לך עסקה של החיים, הטיסה שלך בשבת. אין לו בכלל שאלה, הוא לא יעשה את זה. הוא לא יעשה את זה. שם במקום הזה הוא כבש את היצר. אין לו שם בחירה. עכשיו סתם דוגמה, יש בן אדם, שמצד שני תבוא תגיד לו, תשמע, 20 שעות תלמד גמרא ברצוף. אין לו שם בחירה, הוא לא יכול ללמוד 20 שעות גמרא ברצוף, למה? אין לו שם בחירה, זה לא בכלים שלו בכלל. איפה המאבק? זה השטח האפור. שם יש לו בחירה. דוגמה, עכשיו בן אדם משתדל לשמור את העיניים שלו, קיץ, דיברנו על זה. ועכשיו הוא הולך ברחוב, אתם מכירים את זה שאתה הולך פעם ב-12 בלילה, עכשיו אתה שומע רעש של עקבים. פתאום אתה, יש לך עכשיו להסתובב ולא להסתובב. להסתובב ולא להסתובב. ונכנס לך פה, נכנס לך היצר של המלחמה, של הבחירה. להרים את הראש או לא להרים את הראש. עכשיו פעמים קורא לבן אדם, שהוא כן מרים, לפעמים הוא מוריד, לפעמים הוא נכשל, לפעמים הוא מוריד. שם זה השטח בחירה שלו. כל אחד יש לו את השטח בחירה שלו. יש איזה קיבוצניק עכשיו בצפון, שהבחירה שלו זה אולי אם הוא יתאמץ עכשיו כל השבת, כל כיפור, לשחק בפלייסטיישן, אבל הוא לא יוכל. לשחק בפלייסטיישן יום כיפור. הוא אומר, חייב להעביר את היום כיפור. או כל הכיפור ישב יראה סרטים ויצום. זה המבחן שלו עכשיו, זה הבחירה שלו עכשיו. הוא יצום עכשיו והוא יראה סרטים. זה עכשיו הניסיון שלו. מה תבוא תגידו? לא יקבל איזה שכר הזה שהוא תם, יקבל איזה שכר. זה מה שהשם יכול לצפות ממנו. כל אחד יש לו את המגרש שלו, צדיקים. כל אחד צריך לדעת לזהות איפה אני יודע שאני טוב, איפה אני יודע שאני לא טוב, ואיפה המלחמה שלי. כל אחד בהתמודדות שלו. אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו כל הזמן נמצאים במאבק. עד יום פטירתו של האדם. לכן מאדם שמבין יש השם, יש עולם הזה, יש עולם הבא, לא מפחד. מתי אנשים מפחדים שלא מבינים מה קורה מנגד מי מתחיל? אל דבר איתי על זה, הרב, זה אומר, למה? כי אתה לא יודע מי נגד מי. אבל אתה תשמע, ברור, אני עושה מה שאני יכול. אני עושה השתדלות. אני אקריא לכם את הלשון של הרמב"ם, מביא את זה הרב, אני אקריא לכם את הלשון של הרמב"ם. הרמב"ם כותב ככה. גמר מסכת ברכות. העולם הבא, אין בו לא אכילה, ולא שתייה, ולא פרייה ורבייה, ולא משא ומתן, ולא קנאה ולא שנאה ולא תחרות. אלא צדיקים יושבים מעטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. אומרת הגמרא, העולם הבא, אדם לפעמים שלא יתבלבל. פעם שאלו את הרב שח, הרב, מה זה העולם הבא? אמר להם סטנטר וגמרא. עכשיו תראו לכם בן אדם, מעולם הוא לא ישב פתח גמרא. אתה מושיב אותו בתוך חדר, יושבים שם שעה, שעתיים, 3.
השם הוא הכי גדול. הגיל הוא הכי גדול. למה? הוא לא יודע מה קורה מי נגד מי. יהודי בא לשיעור תורה. יהודי שמע שיעור תורה. יהודי החזיק שיעור תורה. החזיק אברך. החזיק כולל. את התורה הזאת אחרי 120 יצרבו לבן אדם, יפתחו לו את היכלות שהוא לימד שם תורה. ויזכרו אותו לדעת את התורה הזאת. ככה אומרים חז"ל. ההלכה למעשה. לכן יהודי צריך לעשות את ההשתדלות. אבל אומרים לך, תשמע, העולם הבא, אין אכילה, אין שתייה. הכל רוחני. דברים שאנחנו תופסים את המושגים שלנו. אבל אומר הרמב"ם, תראו את הרמב"ם. שאם תקל בעיניך טובה זו ותדמה שאין שכר המצוות והיות האדם שלם בדרכי האמת, אלא להיות אוכל ושותה מאכלות טובות, ולובש בגדי שש ורקמה, ושוכן בו עלי שן, וישתמש בכסף וזהב ודברים הדומים לאלו, כמו שמדמין אלו הערביים הטיפשיים, האבלים השטופים בזימה. הרמב"ם היה במצרים, היה רופא של מלך מצרים, היה גאון עצום. יום אחד היה איזה ניתוח מוח, שהייתה תולעת של איזה מישהו, והבכירים שם במצרים, שאמרה, לא תולעת בתוך הראש. ולא ידעו איך להוציא את התולעת, למה פחדו שהם יפתחו את המוח בצורה מסוימת, יכניסו שם את המזלג, יגיגו לו שם המוח. הרמב"ם מה עשה? תראו איזה חכם. לקח עלה של חסה, והקריב את זה קצת ככה בצורה, עשה אותו סטרילי, הכניס בתוך הראש, בעדינות, טק, התולעת התחילה לצאת לכיוון החסה. בלי לעשות שום דבר. גאון עולם. אומר לך הרמב"ם, אל תתבלבל. העולם הזה לא באנו פה לחשוב שהעולם הזה זה לאכול, לשתות, לישון, נצות, לבלט. זה חיים של גוי. גוי עובד, אוכל, חוזר הביתה, שותה, מרביץ, ישתו והולך לישון. אוכל, שותה, כל היום אותו דבר. אנחנו יהודים, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו עם הנבחר. לא יכול להיות, רבי אלחנן וסרמן פעם אחת הלך לאתרים בארצות הברית, תלמידו של החפץ חיים. רבי אלחנן וסרמן היה תלמיד המובהק של החפץ חיים, והיה לו כבר כרטיס ויזה להוציא אותו ממחנות ההשמדה, והוא אמר, אני לא משאיר את התלמידים שלי פה והולך. הוא נשאר איתם והלך איתם למשרפות, וברך איתם על קידוש השם, ונכנס איתם ביחד למשרפות. היה לו כרטיס ויזה לברוח. רבי אלחנן וסרמן פעם הגיע לארצות הברית, לאסוף כסף לישיבה שלו. הביאו לו שמות, ואמרו לו הרב, זה, אתה רואה את העשיר הזה? זה העשיר הזה, אין לך מה להגיע אליו, הוא קמצן שבקמצנים. אין לך מה ללכת אליו, פשוט הביאו לך את הרשימה, שכחו להוציא אותו מהרשימה, אף פעם לא תורם. תביאו לי את השם, מה זה השם? מסתכל, זה היה החברותא שלו בישיבה שהוא היה צעיר. אמר לעוזר שלו, תסדר לי איתו פגישה. מה העבודה שלו? היה לו עסק, מפעל של ייצור, של חליפות, של בגדים, של תפירה. הפגישו אותו עם אותו עשיר. רבי אלחנן וסרמן, הוא רואה את החבר שלו לשעבר מהישיבה, וקם אליו אותו עשיר, חיבק אותו זה. רבי אלחנן, שולם עליכם, מה שתומכם, דיבר איתו, מה, כמה ילדים, איפה אתה חי, לא דיבר את רבי אלחנן שום דבר. כשהם סיימו אחרי שעה לדבר, אמר לו העשיר, נו, אני רציתי לשאול אותך, עשית מרחק כזה גדול, באת בספינה עד לארצות הברית, מה רצית, למה באת אליי? הוא נגיד לך את האמת, אמר לו, נפל לי פה כפתור בחליפה, אם אתה רציתי שאתה יכול רק לבוא לתקן לי את הכפתור בחליפה. תסתכל עליו אותו עשיר, אמר לו, מה? בן חנן, הבן חכם חכם. את כל המרחק הזה עשית בשביל לתפור את החליפה, את הכפתור של החליפה. לא יכול להיות, רבי אלחנן. מה מעשיך פה? אמר לו רבי אלחנן וסרמן, אתה שואלת את השאלה הזאת? אמר לו, הגמרא אומרת שהמרחק בין כדור הארץ לרקיע הראשון מעלה 500 שנה. ובין הרקיע הראשון לרקיע השני מעלה 500 שנה. ובין השני השלישי 500 שנה. עד שמגיעים שם לרגלי החיות הקודש והכיסא הכבוד. הוא אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא הוריד לך את הנשמה, מרחק של עשרות אלפי מיליוני שנים, את הנשמה שלך שחצובה תחת כיסא הכבוד פה לעולם, בשביל שיהיה לך מפעל לייצור
ותייצר כל הבגדים ותרוויח כסף. בשביל זה הקדוש ברוך הוא הוריד אותך, זה נראה לך הגיוני? אתה שואלתי את השאלה, אני שואל אותך את השאלה. כמו שאתה מבין שלא באתי לך בשביל כפתור שתתפור לי מרחק כזה, איך אתה חי כל כך הרבה שנים? השם הוריד לך את הנשמה מתחת כיסא הכבוד, ואתה בא פה בשביל מה? בשביל אימורים, בשביל סמים, בשביל שטויות, בשביל נשים. לא הגיוני. רק היצר הרע מרדים אותנו. כוח ההרגל, כוח ההשפעה של החברה, של הסביבה, משפיע עלינו יותר גדול מהכל. בן אדם יהיה הכי חזק שיש. אותו העשיר הזה בכה, תפס את הידיים של רבי חנן, התחיל לנשק לו את הידיים. אמר לו, רבי חנן, תתקן לי סדר תשובה, סדר תשובה. אותו העשיר הזה החזיק לו את המוסדות, והיה חברותא שחזר ללמוד איתו ביחד, אחרי שנים שהוא לא למד איתו, עשה אותו בעל תשובה גמור. הרמב"ם אומר, לא יכול להיות. תראו מה אומר הרמב"ם, מה באנו לעולם? האדם צריך להתבונן. בינה זה תשובה. התשובה של האדם זה רק מתבוננות. רק מה יצר הכל אומר לנו? אנו רצים והם רצים. כל יום אנחנו במרוץ, רצים. עצור שנייה רגע. מה קורה איתך? איפה אתה רץ? איפה אתה רץ? כל הריצה הזאת, מה תיתן לך? היה פעם איזה אחד, הלך בשוק במחנה יהודה. הסתכלו עליו שם כמה בסטיונרים, ככה ראו אותו, היה נראה להם קצת חשוד. הסתכל עליהם ככה, הסתכלו עליו ככה, פתאום הוא קצת התחיל ללכת יותר מהר. האחד הסתכל עליו, אמר לו, בוא רגע. עכשיו, היה לו משהו ככה ביד, שהוא כאילו החזיק איזה משהו ביד. בוא רגע. אותו אחד הסתכל עליו, פתאום התחיל לתת ריצה, והוא רץ אחריו, גנב, כל אלה מהבצות רצים אחריו, טק, נופלים שם אשכוליות, תפוזים, גנב, פסו אותו, הוא רץ. קופץ מהבצות, בורח טק. עד שבסוף 2 קפצו עליו, אמבוש, בום, קפצו עליו. עשינו לו את היד, מה יש לך שם ביד, מה? עכשיו הוא... אחרי כמה שניות שהצליחו להיאבק איתו, שמעון פתחו, מה ראו? מה היה שם? לא היה שם כלום. הוא לא הבין עברית, הלחיץ אותם שרצו אחריו, הוא גם התחיל לרוץ, לא היה שם כלום. נשמות יקרות, ככה יצר הרע עושה לבן אדם. בן אדם רץ אחרי שנים, אחרי תאוות, רץ, מסיק את הטבע, פתאום הוא קולט. מים גלוחים, מים מנוחים, חשבתי שאני אספק את ה... להיכנס לשמחה לכמה דקות והיא נעלמה. השיגו עוד משהו לכמה דקות, לשעה, שעתיים ביום, המים נעלם. בן אדם קנה בית חדש עכשיו בפולג. קומה 20. אלה שיש להם בלובי את האורגן היפה הזה של יופי, האורגן היפה הזה, שאתה משלם 2,000 שקל רק ועד. איזה... משקיף לים, עוד לא בנו שם משקיף לים, קומה 20, כמה ימים הוא התרגש מהמקום הזה? שבוע, שבועיים, חודש. אחרי חודש גם היה הוא מתרגל כבר לקחות שהוא מקים, פותח את העיניים. חבר'ה, בואו נתעורר, העולם הזה לא באנו בשביל שטויות והבלים. ודאי שבן אדם צריך שיהיה לו בית. ודאי, כרטיס צהוב, אני רציתי, יוצא לך כמעט כרטיס אדום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. שמות יקרות. עוד פעם שנזכור ונבין, גם הרב ארבג'י כותב את זה. אין עניין חלילה לא לאכול ולא לשתות ולא לישון, אלא לכבוד מה אתה מכוון את זה. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. מה זה ואברהם זקן בא בימים? מה זה בא בימים? אומרים רבותינו, אברהם בא עם כל הימים שלו לקדוש ברוך הוא, כל הימים שלו הם מנוצלים. הכל היה מלא וגדוש, 24/7, AM, PM, מנוצל. איך יכול להיות? שואלים רבותינו, מה אברהם לא אכל? הוא היה בן אדם, נכון שהוא היה אחד מאבותינו הקדושים. מה, לא היה לו אישה, לא היה לו ילדים, הוא לא היה צריך ללכת לישון, אז איך אברהם זקן בא בימים עם כל הימים? אומרים רבותינו שאברהם, כל צעד שהיה עושה, גם בדברים הגשמים היה מכוון זה לעבודת השם יתברך.
גם האכילה שלו, הוא אכל בשביל שיהיה לו כוח לעבוד את השם. גם כשהוא ישן, הוא יאכל שיהיה לו כוח בבוקר לקום ללמוד תורה. גם כשהוא היה עושה עם אשתו את מה שאתה צריכה, שהוא יעזור לה, זה היה ברוך השם מצווה. יהודי צריך לדעת, גם הדברים הגשמיים שאתה עושה, אם אתה מכוון רק מחשבה שקדושה, אני עכשיו יוצא לעבוד, לפרנס את אנשי ביתי, את אשתי, שיהיה ברוך השם אוכל כמו שצריך, שיהיה ברוך השם ילקוטים לילדים, תחילת שנה מחברות, אתה תקבל על זה שכר. אדם קונה בית, למה הוא קונה בית? שיהיה לו יישוב הדעת, לקיים מצווה בארץ ישראל, ברוך השם, שהוא מקיים יישוב בארץ ישראל. הדברים האלה, אתה תקבל על זה שכר. רק אתה צריך את הכוונה, איך אומרים רבותינו? שמצוות צריכות כוונה. אתה צריך לכוון, זהו פשוט, בדברים הגשמיים. עכשיו ירדת, אמא שלך אפילו לא ביקשה ממך, הלכת, לקחת את הפח, עכשיו הלכת, ירדת, ברוך השם, לקחת איתך את הפח. מצוות כיבוד הורים חסד. אתם יודעים מה אתם עושים? אתם יודעים, אתם ברוך השם, היום ברוך השם באים. שבת קודש. נכנסים לכם בית כנסת, ברוך אני מעריך שיש הרבה שפה הולכים בבית כנסת בשבת. וגם אם לא יתחילו לאט ללכת. נכנסים הביתה, שבת קודש. שבת שלום, אמא, מנשקים לה את הידיים. באים לאבא ונשק לו את הידיים, אבא, שבת שלום. האבא בהתחלה היה מטה, מה קרה לך אתה? תדעו לכם שהאבא מעריך בסופו של דבר, הבן שלי מכבד אותי. שבת קודש יש עניין לנשק את הידיים של אמא, כך אומר הארי הקדוש. זה הדברים האלה מבעבעים להורים. ההורים היום רוצים כיבוד, מכבד אותם. היום השם ירחם, יש כל המושג הזה של כיבוד הורים נעלם לגמרי. אבא בנקת ואמא טבחית, מסעדנית, זה מה שיש היום. אמא מכינה אוכל, אבא אני צריך כסף לבילויים. השם ירחם, צריך לדעת. הדור הולך ויורד, הדור הולך ויורד. אנחנו צריכים לדעת איך הילדים שלנו ייראו. איך הילדים שלנו ייראו. אם אתה עכשיו תתחיל לכבד את ההורים שלך, ההרגל הזה, הילדים שלך יראו איך אתה מכבד את ההורים, יכבדו אותך. תשמעו מה שאני אומר לכם, תתקים, התורה שלנו זה תורת חיים. זה לא תורה של אסור ואסור ואסור. זה תורה של תורת חיים. יש עכשיו מציאות הלכה, האישה עכשיו חודש שיעי צירים. צירים. בשבת קודש. צריכה ללדת. מחללים את השבת או מחללים את השבת? מחללים את השבת. היא עכשיו גרה בבאר שבע. היא אומרת, אני רוצה ללכת ללדת בלניאדו. איזה בית חולים הכי קרוב? בלניאדו או סורוקה? סורוקה. מה ההלכה אומרת? פיקוח נפש. לקחת אותה לסורוקה או לניאדו, היא אומרת, אני רוצה רק בלניאדו. לניאדו, אני לא רוצה שום מקום אחר, אני סומכת שם על בית חולים. סורוקה יותר קרוב, יש שם רופאים, יש שם הכל, שמעון. אומרת ההלכה, אישה במצב כזה פיקוח נפש, קח אותה לנתניה. מה שהיא רוצה. מה שהיא רוצה. למה? הנפש שלה באותו רגע בסכנת חיים. חייב ליישב בדעתה כמה שאפשר. היא אומרת, טוב, רגע, שלוקחים אותי, אני רוצה שאמא שלי תבוא איתי. אמא שלך לא יולדת, מחילה, אמא שלך לא... אם אמא שלי בלידה, לא הייתי בלידה, אני מתה. אמא שלי שתעלה לאמבולנס. אמא שלה עולה או לא עולה, היא שומרת שבה. עולה או לא עולה? שמעון, שינית את הדעה, שמעון, קלט את זה מהר, שמעון. מה שהאישה אומרת. מה שהאישה אומרת. אבל גם בזמן ההיריון, אם היא רוצה דברים מסוימים, מותר, לא? אם היא רוצה להגיד חזיר. אז הגמרא מסכת יומא אומרת, אפילו היא רוצה לאכול בשר לבן, לוחשים לה, יום הכיפורים היום, יצא לך בן צדיק, אם עדיין היא לא מצליחה להירגע, נותנים לה לאכול. אפילו, שישבת דייריך עכשיו ריח, ידוע שאישה מריחה משהו, והיא עכשיו רוצה משהו, זה סכנה, חייב לתת לה אותו. הנה, צריך אף פעמים אשתך בהיריונות, ברוך השם, אתה רוצה את זה משהו שצריך לקנות לך עכשיו 12 בלילה, נתקע לך, ויהיה מפורט, יוסף לעין הרגע, צריך לך ילדים ככה, אתה מכבד את אשתך, אשריך. אז בואו, רבותיי, למה ככה כל כך מכפישים אותנו? למה מכפישים את התורה, חס ושלום? התורה, תורת חיים. התורה לא תורה של אסור. התורה באה לתת לנו גבולות, כי בלי גבולות, תדעו לכם, בן אדם בלי גבולות, הוא לא בן אדם. בן אדם בלי גבולות, הוא לא בן אדם. חוץ מכבודכם, איך אני אוהב שהוא מאשר אותי, כל פעם זה מחזק אותי, תמיד תבוא להגיד את זה. נשמות יקרות, בן אדם שאין לו, תראו פרשת השבוע. פרשת השבוע, בנות מואב מכשילות את עם ישראל.
אני כבר נכנס אתכם לתוך לבפנים ובפנוכו. בנות תומם והכשלות את בני ישראל. איך הם הכשילו אותם? אומר המדרש, פתחו דוכן בכיכר הרצל. יושבות שם מסכנות, עם שיער לבן, עם החצאית המשובצת הזאת, המבוגרות האלה, עם הצ'לול לקח על האף, ומוכרת בדים, מוכרת עכשיו דברים. כמה זה גברת? זה 100 זוזים, 200 זוזים. פתאום שומע על כל שזה מישהי מבפנים בתוך האוהל. אצלנו שם זה חצי מחיר, חצי מחיר. נכנס, בחורה צעירה, טה, והוא מתחיל להתרגל 50% הנחה, עוד יום, עוד יומיים, עוד פעם הוא נכנס. היא אומרת, שמה, למה אתה עומד? בוא תשב, יושב, כך, בוא תשתה, שכה מה שותים? גיא, שכה מה שותים? מים או יין? מים, מוזגת לו יין, פטישים, אבל זה לא יין של היום, יין של פעם, זה אם שותים את הכוס, פתאום נכנס בו היצר הרע, תובע אותה לעבירה, היא מוצא לו את הפסלון, אומרת לו, תעבוד את העבודה הזרה שלי. איך נקרא עבודה זרה של המואבים? בעל פאור. מה זה בעל פאור? חוץ מכבודכם, מה העבודה זרה שאנחנו מבינים עד היום? יש פסל, משתחווים אליו, יש פסל, מנשקים אותו, יש פסל בודה, שמים לו עשב. אתם יודעים מה הייתה העבודה זרה של מואב? חוץ מכבודכם, אבל ככה המדרש אומר, לעשות את הצרכים על הפסל. זה הייתה עבודה זרה. ואחר כך הייתם אומרים לו, תכפור באלוקי ישראל, ונכשל אותו בעבירה. עכשיו, מה באנו פה לדבר היסטוריה? רבותיי, העבודה הזרה הזאת, אתם יודעים מה המהות שלה? אין כללים, הכל מותר, הכל בפרסיה, הכל בחיצוניות, הכל מותר לעשות, השם מרחם. זה הערס הכי גדול, תדעו לכם בחברה שהכל מותר, הכל מותר, הכל מותר, בן אדם, הנפש שלו נפצעת. וזה מה שקורה היום בחוץ. היום פוצעים את האנשים, פעם האידיאולוגיות, קומוניסטים, סוציאליסטים, פמיניסטים. היום אין שום דבר, רק תעבוד, תעשה מה שאתה רוצה, תראה מה שאתה רוצה, תאכל מה שאתה רוצה, באיזה שעה שאתה רוצה. אין כללים, הורידו את הגבולות. זה הערס הכי גדול של החברה. אומר הרמב"ם, מה התורה באה לתת לנו? לתת לך גבולות, שיש לך גבולות, יש לך איזון. יש לך איזון לנפש, יש לך איזון לנשמה, יש לך איזון לגוף. אדם אוכל בשר, תחכה 6 שעות. מה 6 שעות? 6 שעות. למה? הקדוש ברוך הוא יודע למה. עזבו את הדברים הפיזיים והרפואיים שיש בדבר הזה. מעבר לזה. מתחילים לבן אדם שיש לו מציאות שהוא צריך לחכות בסבלנות. יש לך אישה, תחכה 2 שבועות. למה? אבל זאת אשתי. לאזן אותך, תלמד להיות סבלני. בן אדם שאין לו סבלנות, ברגע שקורא לו ניסיון, הוא מאבד השתנות. מאבד את עצמו, למה? הוא לא לימד עצמו לחכות בסבלנות. הוא לא יכול לחכות. הוא חייב תשובה עכשיו, הוא לא, הוא מתפרק. אין לך את הכלים שהתורה נותנת, את הסבלנות. תשמעו שאני אומר לכם עכשיו, מה אני אומר לכם עכשיו? מה אמרתי לך, תלמד תורה 20 שעות? מה אמרתי לך, תצום עכשיו כל היום? מה אמרתי לכם? תעשה כל יום טבילה, שי טבילות. אני אומר לכם דברים של תורת הנפש, שהנה פה אומר לנו בעל התניא. בעל התניא. הרב גואל אלקריף מספר, לפני כמה שנים אחד מגדולי ישראל בא אליו עשיר גדול, שהיה מחזיק תורה. בא לאחד מגדולי ישראל, נכנס לבית שלו, הוא רואה את הבית. פשוט. הכל ישן כזה, הכל רהיטים ישנים. מי שפעם זכינו להיות ברוך השם בבית של הרב קניבסקי עליו השלום. מי שנכנס לבית שלו, מי שפעם היה אצל הרב קניבסקי, ונכנסים לבית, אתם לא מאמינים. מיטה של הסוכנות, שנות ה-50. הכל ישן, מטבח. אני אומר לכם, אמיתי, מפה הספרייה עד לפינה פה, זה היה מטבח. בית קטן. תבינו, כל גדולי העשירים בעולם היו אצלו. אותו גדול אמר לרב, כבוד הרב, מחילה, הרב, איך הרב גר בבית כזה? הרב יראה את הבית שלי, נברשות שטיחים מקיר לקיר, הכל, הרב יראה מה שתרצה אנחנו נעשה בשבילו, איך הרב גר בבית כזה? אמר לו, בוא אני אגיד לך. היה פעם איזה אחד, השכן שלו דפק לו בדלת. אמר לו, תשמע, יש לי כאב ראש, דחוף.
אותו אחד הזה, דופק לו בדלת, אומר לו, היה לו כאב ראש, אומר לו, יש לך אולי אדוויל, אופטלגין, נורפן קוויק. מה זה? הבית הזה אין לך פה תרופות. אמר לו, אין פה חולים, אז לא צריך תרופות. אמר אותו גדול לעשיר, אמר לו, תקשיב, יש לי תורה, יש לי את השם יתברך. בן אדם שאין לו שמחה, אין לו את השם, אין לו כלום, אז הוא צריך תרופות כדי להרגיע את הכאבי ראש, את החוסר שמחה. אז הוא צריך רכב יפה מפואר, הוא צריך כל פעם להחליף את הסלון, הוא צריך כל פעם לבוא לשנות את הבית, לשפץ אותו. יש כאלה שהם שיגעון, כל 3-4 שנים שפצים את הבית, הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף. למה? אין לו את השמחה האמיתית. אמר לו, יש לי את השמחה שלי לשם, אני לא צריך את כל התרופות האלה. לא צריך. תראו מה זה תקות של גדולי ישראל. דוד המלך היה מלך ישראל. אתם יודעים מה זה מלך? מלך, סוסים, הכל פאר כסף. אומר דוד המלך בספר תהילים, מי לא מחובר לספר תהילים? מי לא מחובר? הוא אומר, ואני קרבת אלוהים לי טוב. אומר לך, אתה יודע מה הטוב האמיתי? שיש את קרבת השם. אומר הרב, תשמעו טוב, שהאדמו"ר האמצעי, יש לנו את האדמו"ר בעל התניא רבי שניאור זלמן מלמדי, והאדמו"ר האמצעי כל לילה היה מתעורר ב-4 בבוקר. היה טובל, לומד איזה מאמר של חסידות, והיה עושה תיקון חצות, אשתו הייתה מכינה לו כמה לחמים, והוא היה הולך בדרך ללכת להתפלל. בדרך הוא היה פוגש, אמרו לו, אתם יודעים, הרב, למה הלחמים שאתה לוקח איתך? אמר, בדרך אני רואה עניים שלא אכלו ארוחת ערב. והגיע שעות הבוקר, אני נותן להם לאכול. הם אוכלים, אני מחכה איתם, אני לוקח אותם לתפילה. אמרו לו, אבל הרב, איך אפשר לאכול? אסור להם לאכול. כתוב לפי ההלכה של... אמר עליהם, אני אסור לי לאכול, אבל הם במצב של רעב, הם כמו בבחינת פיקוח נפש, הם צריכים לאכול. אמר להם הרב, עדיף לאכול ולחשוב על התפילה, ולא להתפלל ולחשוב על האוכל. שומעים? יהודי צריך לדעת, שאתה הולך, תראה מי מסביבך צריך איזה עזרה, איזה משהו, זה יהודי גדול. האדמו"ר האמצעי בא ללמד אותנו, אני צריך את האוכל הזה, אבל יש אנשים שאולי צריכים, תלך, תביא להם, תדאג להם. זה יהודי גדול. יהודי גדול זה לא אחד שהולך ועושה כל מיני רעש וצלצולים ופרסומים ועניינים. יהודי גדול זה שרואה את האלה שצריכים את העזרה הפשוטים, הקטנים, את אלה הוא עוזר להם. שומעים צדיקים שלי? זה עם ישראל. עם ישראל רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. ראשי תיבות שמעון, גבר. גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים. זה סימן של עם ישראל, תדעו לכם. סימן בעם ישראל, זה הסימנים. ככה רבותינו אומרים, רוצים להגיד לבדוק מישהו שיש לו ייחוס אם הוא יהודי או לא, תבדוק אם הוא רחמן או ביישן או גומר חסדים. יש בו אחד מהמידות האלה מעם ישראל. אם אין בו את הדברים האלה, צריך לראות מאיפה הוא בא. אם יש חיילים היום שנמצאים כמה חודשים בעזה, והם מפגינים נגדם, והם את הדם שלהם מוסרים, אז אנחנו צריכים לראות איפה הרחמנות שלהם. במקום שתעשו איזה מחווה, שליחו להם אוכל, תדאגו להם שיהיה להם משהו שהם צריכים, אולי להביא להם בגדים, אתם הולכים ומפגינים, עושים בלגן. עכשיו בשעה כזאת, שעה צרה, זה הזמן להפגין. על מה להפגין? שהם מוסרים את הדם שלהם? זה הזמן עכשיו לעשות מחלוקות בעם ישראל. לא מספיק הצרה שיש לנו. הנה, שבוע שעבר, זכינו לחסדי השם יתברך. אשריכם חלקכם על כל עזר שכל אחד עזר פה. שהיה את הכנס של האנשים, שהגיע לשם החטופה מעזה, ספיר כהן. אתם יודעים איזה חיזוק היא חיזקה שם את הבנות? היא סיפרה שם שבמנהרה, היא הייתה שם במנהרות, הייתה אומרת מזמורי תהילים כל היום, מה שהייתה יודעת. היא לא דתייה. היא לא דתייה. זה מה שכל היום הייתה מדברת עם השם, זה מה שהייתה עושה כל היום, וקוראת תהילים, עם מה שהייתה יודעת. והיא מספרת שהיא פגשה שמה, אחת החטופות היא פגשה אותה, והיא פגשה את אמא שלה אחרי זה, מישהי בשם אגם ברגר, לא יודע, מישהי שהיא מהחטופות, היא פגשה את אמא שלה, והיא אמרה לה, תגידי לי אמא שלי, אם את תראי אותה, רחוקה, תגידי לי אמא שלי, שאני קיבלתי לעצמי שבת פה בתוך המנהרות, ואני קיבלתי לעצמי את השבת הזאת, גם ייקחו את נשמתי ואת חיי,
תגידי לי, אמא, אני לא מחללת שבת. תבינו מה זה, שמה. כי היא מבינה בשעת צרה, שזה הדבר היחיד שיכול לעזור לה. זה נשמתו של יהודי. בשעת צרה הוא יודע שזה הדבר היחיד שיכול לעזור לה. הקדוש ברוך הוא והמצוות. האמא בכתה, אמרה, אם הבת שלי קיבלה שבת במנהרות, אני מקבלת שבת גם פה בישראל. ועכשיו סיפרה לי זו שארגנה את הערב, הביאה את החטופה, באחד הכנסים האחרונים היא קיבלה לעצמה כיסוי ראש. רחוקות. מבינים בשעת צרה שזה מה שיכול לעזור לנו, צדיקים. לא נתבלבל, זה עם ישראל. זה עם ישראל. אני רוצה לסיים את הפרק היום, בעזרת השם, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, אני כבר עומד לסיים. אומר הרב, עכשיו תקשיבו טוב, זה משהו שאנחנו חייבים להבין אותו, זה קצת גבוה ועמוק ואני עומד לסיים. אומר הרב, בעולם הבא שמה, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו עולה את מחשבת תפיסה בכלל. כי אם כאשר תפיסה הוא מתלבשת בתורה ומצוותיה, אז תפיסה הוא מתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש דאורייתא וקודשא בריחו כול אחד. אומר הרב, תראו, מה ההבדל? למה טובה שעה אחת בעולם הזה של תורה ומצוות ומעשים טובים מכל חיי עולם הבא? אומר למה? כי בעולם הבא צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשם ונהנים מזיו השכינה. שמה השכינה והם רואים את זיו השכינה. מה זה השכינה? זה דברים גבוהים, אבל זה משהו שהנשמה מתענגת ממנו יותר מכל ימי העולם. המסילת ישרים ממשיל את זה לבת המלך, שהייתה בארמון של המלך. הבגדים, היופי, הפאר, האוכל, והבת המלך נזרקה לרחוב. כל מה שיתנו לה ברחוב, לא יענה ושמח אותה. למה? כי היא יודעת איפה הייתה שם אצל הארמון של המלך. ככה זה הנשמה של הבן אדם. הנשמה הייתה חצובה תחת כיסא הכבוד, נמצאת תחת זיו השכינה של השם יתברך. והשם שלח אותה פה לעולם. בשר, יין, מועדונים, שתייה, אימורים. הנשמה לא צריכה את זה. היא רוצה לחזור ליקום מחצבתה. אומר הרב, שמה הצדיקים יושבים, עטרותיהם בראשם ונהנים מזיו השכינה. הם מסתכלים זיו השכינה נמצאת מולם, לאדם. אבל אומר הרב, פה, בעולם הזה, שיהודי מקיים תורה ומצוות, כל אחד לפי כוחו, שיהודי ברוך השם עכשיו מניח תפילין, שיהודי ברוך השם שומר שבת, הקדוש ברוך הוא מתלבש בתוכו, השם יתברך נמצא בתוכו, מחבק אותו איתו ביחד. ולכן שעה אחת בעולם הזה, ייתן מכל חיי העולם הבא, כי פה הקדוש ברוך הוא קודשא בריחו וישראל ואורייתא אחד הוא, השם יתברך מתאחד איתך, אין יותר דרגה גדולה מזו. תבינו מה זה, רק אנחנו לא מרגישים את זה כל כך. למה? מכל המחיצות של הגוף, של הטומאה שיש בעולם. יש הרבה טומאה בעולם. אנחנו נמצאים, רבותיי, בתוך שער ה-50 של הטומאה. ככה האור החיים הקדוש הביא בספרים הקדושים, זכותו תגיע בידינו, השבוע זה ההילולה שלו, האור החיים הקדוש אמר, בתקופת מצרים, איזה שער הגענו? שער 49. אם היינו נמצאים עוד קצת, נכנסים לשער ה-50, אין תקנה לעם ישראל. זאת אומרת, בנפש שלנו אנחנו כבר נשארים עבדים, בנפש, בגוף וברוח. הקדוש ברוך הוא לא יכל לשלוח לשם המלאך. אני ולא מלאך. אני ולא שרף. אני ולא אחר. השם מכבודו בעצמו הלך משך את עם ישראל, הוציא אותם לגאולה. אומר האור החיים הקדוש בימות משיח, שזה עכשיו. כי מי שרוצה לדעת אם אנחנו יוצאים עוד משיח, מה המסכת סוטה, תראו מה כתוב שם. את כל הסימנים של הגאולה. פרוטה תכלה מהכיס, מלכות תהפוך למינות, כלה בחמותה, בן קם באביו, בת באימה, היוקר יאמיר, תראו מה זה? פני הדור כפני, הכל מתקיים אחד לאחד. פני הדור כפני הכפני, שום פעם הראה לי שעשו תחרות, לא יודע אם שמעתם על זה, של כלבים והבעלים שלהם, מי הכי דומה אחד לשני מהכלבים והבעלים. אתה רואה אחד כזה, רוטוויילר, אתה רואה פרצוף של רוטוויילר של בן אדם. פני הדור כפני הכלב. תראו מה זה. כל הסימנים התקיימו, אומר האור החיים הקדוש, תקשיבו טוב, שאנחנו בימות משיח נהיה בתוך שער ה-50. יותר גרוע במצרים. וזה מה שקורה היום. נשמות הקורות זה מה שקורה היום. אומר, מה ההבדל בין שם לפה? למה יש לנו תקנה? כי אז לא היה תורה, והיום יש תורה. אז לא היה תורה, היום יש תורה. וזה הגלגל הצלה שלנו, צדיקים. בדור של נוח היה מבול. הטבע של נוח זה מה שהציל את מי שנכנס לטבע. בחוץ היום יש מבול. מבול של תאוות, מבול של בלבולים, מבול של דמיונות. הטבע היום זה בית השם, בית הכנסת.
בית השם, בית הכנסת. האדם יכול שעה בשבוע, האדם יכול חצי שעה ביום, כל אחד, אתה יכול אפילו 10 דקות להיכנס, לעשות 2 מזמורת תהילים, לשתות קפה, כנס, אתה מקבל רוח של קדושה. אין לקדוש ברוך הוא אלא 4 אמות של ההלכה מאז שנחרב בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא בתי כנסיות, בתי מדרשות. נשמות, אני רוצה לסיים. אומר הרב, ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים גשמיים, אומר הרב, התורה התלבשה בתוך הדברים הגשמיים, ועם זה אני מסיים. מה זאת אומרת? בורא אומר לך, קח את הדברים הכי נמוכים, מזה תקיים את התורה. איך מכינים תפילין? מי יודע? לוקחים את הרגל של הבהמה, של הפרה, שכל יום הייתה בחציר, לוקחים משם את הגיד, לוקחים משם עושים משם את הקופסה, תופרים את הגיד, הכל מרגל של פרה, מבהמה. פרה, הדבר הכי גשמי. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את הדברים הנמוכים, תמנף אותם לקדושה. האדם לוקח עכשיו שופר, תוקע בשופר, הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין, יושב על כיסא רחמים. אומר לך, דבר בורם, קח את הדברים הנמוכים, תעלה אותם לדברים הגבוהים. קח את הכסף שלך, תעשה איתו דברים טובים. כמה אנשים זורקים את הכסף שלהם למקומות לא טובים, לביובים. אתם יודעים למה אני מתכוון? קח את הכסף הזה. יש אנשים שצריכים עזרה קצת לשבת. יש אנשים שיודע, יש להם משפחה עכשיו, צריכים דברים חדשים לילדים שלהם, תחילת שנת הלימודים, תעזור. פתח את הלב, אל תפחד. אומר הבן איש חי שרוצים שהזקן יגדל, מה עושים? מגלחים אותו ככה, הוא צומח יותר מהר. אתה רוצה שיכנס לך כסף? תוציא כסף ויכנס לך יותר מהר, אומר הבן איש חי. אל תפחד. ביתו של רבי חנניה בן דוסה, יום אחד התבלבלה, ובטעות במקום להדליק בשמן זית הנרות של שבת, הדליקה בחומץ. התחילה לבכות. אמר רבי חנניה בן דוסה, ביתי, למה את בוכה? אמר לו, התבלבל לי בין שמן לחומץ. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, אפשר להדליק נרות שבת עם חומץ? אי אפשר. אז איך נדלק? נעשה לנס. אז היא התחילה לבכות, למה? כי פחדה שמנקים למסכות שלו שעושים לנס. אמר לה, ביתי, מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. מה הכוונה? יש מציאות של נס, אבל יש מציאות שהנס הופך להיות טבע. אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, שבורא עולם נותן השמש לזרוח, ולירח פתאום עכשיו לבוא לעלות, ויש לך שמיים, ויש לך בור, הכל זה מה זה? זה מציאות של טבע. איך זה קורה? מה זה חוקים טבעיים? גם דברים שמעל הטבע, הקדוש ברוך הוא לעשות לך את זה בתור טבע. תאמין בהשם יתברך. תאמין בקדוש ברוך הוא. דברים שנראים לך לא הגיוניים, בורם הכל יכול לעשות. הכל יכול לעשות. אתה יכול להפוך, אתה מעל הטבע לטבע, אמר לה ביתי, מי שמע לחומץ וידלוק, מי שמע לשמן וידלוק, אמר לחומץ וידלוק, אל תפחדי. באמת ככה היה. ישר לה דולה כל השבת מנרות של חומץ. אמר לה, אל תפחד, אין לכולך מהנס. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, עכשיו אנחנו נמצאים רגע לפני הגיעו לצדיקים שלי. תדעו לכם. והקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד הזדמנות. אדם קשה לו, יש ניסיונות לכולם. אין יהודי שלא מאמין. אין יהודי שלא מאמין. אם יהודי הוא מאמין. יש ניסיונות, יש קשיים, יש תאוות, יש בלבולים. אבל אדם צריך לדעת, תעשה את המלחמה שלך איפה שאתה יכול במשבצת שלך היום. היום אתה יכול לעשות משהו קטן, תעשה אותו. מחר לא תוכל, הקדוש ברוך הוא יודע מה אתה יכול ומה אתה לא יכול. זה אנחנו פותחים את השיעור, וזה אנחנו מסיים את השיעור. אני אסיים איתכם את הלשון של הרב, זה מה שאומר הרב. כלומר, כשאדם קשור לתורה הוא מחובק אצל השם. כמו שנאמר, שמאלו תחת ראשי, וימינו תחבקני. שמאלו זה התפילין, ימינו זה התורה שניתנה בימין. שמאלו תחת ראשי, וימינו תחבקני. הקדוש ברוך הוא מחבק אותך, עכשיו שאתה נמצא בשיעור תורה, מחבק אותך. אומר לך, אתה עזבת את הכל ובאת היום לשיעור תורה. בטוח שכל אחד יש לו את הסיפור שלו, איזה מלחמה לו כדי להגיע לשיעור. תהיה חכם. אני ברוך השם, שהייתי הולך לעשות שבתות אצל אמא עליה שלום, הייתי מכין את אשתי פכן מאשתי, שמעתי יודעת שהאוכל שלך הכי טעים שבעולם. עכשיו נכלי אמא, מכינה את המרדומה, מכינה את הסלט צלקה, אני אגיד לה אמא, האוכל שלך הכי טעים, את יודעת מה אני מתכוון, יודעת שלך הכי טעים. בטח בא לי, בטח, תגיד, חופשי, בטח. אבל אם אתה לא עושה את ההכנות, ואתה עכשיו אומר את זה, אתה מתחיל לקבל פרצוף. אין מה לעשות, אישה של הרב הכי גדול, אישה זה אישה. כמה אנשים היום עושים טעויות, צדיקים שלי. וצריך לדעת להיזהר מאוד, צדיקים. אמרתי לכם, היום ברוך השם, יהודי צריך לדעת את הגבולות,
שהבית זה יהיה הגבול שלך, ששטויות וטומאה לא ייכנסו לתוך הבית. ששטויות וטומאה לא ייכנסו לתוך הבית. אני אומר לכם, האוזניים שלי בימים האחרונים שומעים דברים מזעזעים וקשים מאוד. אני אומר לכם ברמה, אני אומר לכם את האמת שהיה לי השבוע איזה יום אימם שלא יכולתי ללמוד תורה, היה לי קשה לי ללמוד תורה. ישבתי בכולל והראש שלי לא היה מאופס. ואיזה מישהו בא שסיפרתי לו את זה כדי לשאול אותו מה עושים, אמר לי, הרב, זה דברים שלי יום ככה בעולם החילוני, ככה זה הולך היום. הכל היום, מתפלפל. חשוב שאדם יהיה, שמור על אשתו, שמור על הבית, גם מי שעדיין לא נשוי, שהמוח שלו יהיה מכוון נכון, בלי להתבלבל. הילדים שלו, שיהיה להם את החינוך הנכון. צדיקים שתדעו לכם. איך אנחנו בברכת המזון, נער ראיתי, הכל רץ מהר. הרב, אתה מדבר איתי לחתונה, אתה הכל רץ מהר, צדיק שלי. ואנשים עושים טעויות. אנשים עושים טעויות, ולפעמים הוא לא מבין שהטעות הזאת לא משנה מעכשיו. עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, הוא מקבל פתאום סתירת לחי בפנים. אתה עשית טעויות מהצד, ופתאום זה בא לך הפוך על הפוך מאיפה שאתה לא יודע. ואז בן אדם נשאר פתאום בלי כלום בידיים. לא עם האישה ולא עם הילדים. נכין, בואו נהיה חכמים צדיקים שאנחנו יוצאים פה בשיעור של התניא. כל יום רביעי, 9:05, 9:10, ברוך השם, פעם בשבוע. בצור ירום הרב אברג'יל מדבר על הדור שלנו בעיקר. נתן לנו זכות גדולה. לעשות מסירות נפש, אני יודע שקשה לי כולם. לפעמים האנשים עייפים, יצר הרע, להילחם. וגם אני אמרתי פעם, אני חוזר על זה היום. גם יש לך אפשרות לבוא 10 דקות לשיעור, ב10 דקות החיים שלך יכולים להשתנות. תבוא ל10 דקות, תלך, תתבייש. אין לי רן אמת או לא אמת? הנה תראה אסף, תראה רק אני אומר. ברוך אומר ועושה. הגיע ברוך השם, דקה האחרונה של השובל הגיע. למה? אתה לא יכול לדעת. משמח אותך, שכם נגיד לו איזה משהו. נגיד איזה משהו, בעזרת השם. לכבודך, ברוך השם, איזה משפחה שלי. איי, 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 איי. נקודה שהתלבטתי אם להגיד לכם אותה, ואני אגיד לכם אותה כי זה קשור להכל ביחד. בפרשה של השבוע, בלעם הרשע אומר לקדוש ברוך הוא בורא העולם ללכת אם היה לקלל אותם, הקדוש ברוך הוא אומר לו אל תלך. יום אחרי זה אומר לו בורא העולם, אמרו לי ללכת, לברך אותם, אמר לו לא, כי ברוך הוא, לא צריך את הברכות שלך. ביום השלישי, אומר לו בורא העולם, אני אלך איתם, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא, תלך, מה שאני אגיד לך להגיד תעשה. מה, הקדוש ברוך הוא שינה את הדעה שלו? מה קורה פה? בורא העולם בהתחלה אמר לו לא ללכת, אחר כך אומר לו ללכת, מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא רוצה חשלום? אחר כך הוא הולך בדרך, בלעם, רוכב על החמור, והחמור מתחיל לזוז. מה קרה? מה הראתה מול אלירן? מלאך המוות, מלאך המשחית, החמור ראתה, האתון, זז על הצדדים. עד זה בפעם השלישית נתן לו מכה בחומה שמה, קיבל מכה ברגל, לקח, הצליב בה. פתאום מה קרה סוויסה? האתון, ויפתח את פי האתון, בורם, פתח את האתון, התחיל לדבר בשפת בני אדם. לא יודע אם זה היה באנגליש, היברו, לא יודע מה אומרת לו, למה זה הכיתני 3 רגלים? האתון מדברת. וולט דיסני בלייב. מה שאנחנו רגילים בסרטים המצוירים, איך יכול להיות? האתון, למה זה הכיתני? פתאום המלאך מתגלה אליו. אומר לו, אתה רוצה שאני אחזור? אני אחזור. אתה רוצה שאני אחזור? אני אחזור. מה קורה פה? נשמות יקרות, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא נותן בחירה לבן אדם. תרצה להיכשל, תרצה לעשות טעויות, בורא לא יעצור אותך. השם ירמוז לך בעדינות, אבל תרצה לעשות טעות, תרצה ליפול למקומות לא טובים, בבקשה תתפדל. הבא להתאר, מסעין בידו, הבא להתאמה, פותחין לו. בורא מתחם לא תלך, אתה רוצה ללכת? בבקשה תלך. אתה הולך ליפול עכשיו, תדע לך, אתה הולך להתרסק, שלח לו את החמור, פתח לו את הפה. וזה נקודה שדיברתי עליה שבוע באיזה שיעור. לפעמים יש אנשים שהם באמוק לעשות איזה משהו, והם מחפשים את כל היתרים שזה יהיה מותר לעשות. ואדם צריך להיזהר מהנגיעות שלו. לפעמים אדם יכול לוותר על חברים, למחוק משפחה, ויכול להגיד לך זה בסדר מה שאני עושה, עם הנגיעות שיש לו.
לבלעם מעיין הגיעו אותו, רצה את הכסף ואת הכבוד. והוא חיפש את היתרים. ולכן נשמות יקרות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רוצה בו בכבוד. כל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא נותן לו בחירה. אתה לא תאכל לכם וצריכים להגיד לקדוש ברוך הוא בורא, לבוא לבורם בטענות. השם נתן לכל אחד הזדמנות, בוא אחי, בבקשה, אתה יכול. אתה יודע מאיזה מקום באתי, איפה גדלתי? השם נתן לכל אחד את הכוחות להתרומם במקום שהוא מתרומם. מה התאוות הכי קשות? מה ההתמכרויות הכי גדולות? יש לך אפשרות להתרומם, בלי שום דבר, רק עם כוח רצון לתפילה. תבחר, תרצה, תצליח. לא תרצה, תעשה לעצמך הקלות, תמשיך עם החיים הרגילים. לא יכול להיות שהשם נתן לך ניסיון, ונותן לך כוחות להתמודד איתו. אבל השאלה הנשאלת, למה כתוב בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. למה מוליכין? מוליכין ברבים? מוליך, מי מוליך? הקדוש ברוך הוא. מי זה מוליכין אותו ברבים? מה זה חשוב? אנחנו יודעים משיתוף לך שלום? עבודה זרה כמה לילי? חס ושלום. אומר המהרש"א, כשאתה מקיים מצוות הבורא מלאך, הנחת תפילין, אתה בורא מלאך, בירכת ברכה, אתה בורא מלאך, שמת ציצית, אתה בורא מלאך. המלאכים האלה מוליכים את הבן אדם למקומות טובים. עשית עבירה חס ושלום, עשית שטויות, פגמת, דיברת לשון הרע, חיללת שבת. אתה בורא מלאך לא טוב, ועוד מלאך לא טוב, ופתאום לפעמים בן אדם, אני שומע, אנשים אומרים לי, הרב, אני מרגיש שאני לא רוצה ללכת למקומות מסוימים, ואני מרגיש שאני הולכת שם בעל כורחי. כאילו אני לא רוצה ומולכים אותי לשם. אתה יודע למה? זה המלאכים מראים שמוליכים אותך לשם. לכן אדם צריך לדעת, עוד פה מצווה, ועוד פה מצווה, לפעמים זה לוקח זמן, אבל בסוף יהיה לך סייעתה, להתאר ולהתקדש, ולא להתייאש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, ה' חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שם רבה.